עכשיו 16 דקות לפני השעה 7, אם לא ידעתם, היום הוא יום זכויות הילד הבינלאומי, אשר יצוין בכנסת, ועל קווי הטלפון נמצאות חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון. בוקר טוב לך גברתי. בוקר טוב. יושבת ראש ועדת זכויות הילד מסיעת כולנו, וגם ניקול בת 13 מכיתה ז'. בוקר טוב לך ניקול. בוקר טוב. מה שלומך ניקול? מעולה. סליחה שהערנו אותך כל כך מוקדם. אל תדאגו, לא קמתי עכשיו. אוקיי. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, אז מה יקרה בכנסת למען זכויות הילד? אז באמת ביום ראשון צוין יום זכויות הילד הבינלאומי, ואני ככה מציינת אותו לאורך השבוע בכנסת. פתחנו אתמול בדיון בוועדה מיוחדת לציון 70 שנה ליוניסף, ארגון יוניסף, שנותן סיוע לילדים בכל העולם, והיום אנחנו מקדישים את כל כולו ככה לילדים הגרים בישראל. באמת תוכלו לסייע לילדים? ראשית, אנחנו כל השנה פועלים למען הילדים, אבל היום זה יום חגיגי עבורם. אנחנו נפעל בעצם בשלוש ועדות, שאחת תעסוק בגבולות בתוך המשפחה, הזכויות של הילד בתוך המשפחה וההתמודדות של ההורים בעצם עם נושא הגבולות. פרופסור רולידר יהיה איתנו בוועדה. יהיה דיון שהוא כל כולו ילדים. ילדים ידברו על זכויות ילדים. אנחנו מדברים על כ-300 ילדים שיגיעו למתחם הכנסת היום ויהיו שותפים בוועדה לזכויות הילד. הדיון האחרון יעסוק בזכות של הילד להיות הוא עצמו, ועדי ברקן בעצם ילווה אותנו בדיון הזה, על מנת לאפשר לכל ילד להרגיש שלם עם עצמו ולחיות עם הזהות שלו ועם מישהו, ולשם אנחנו בעצם מכוונים. כן, אנחנו לא נקפח את זכותה של ניקול בת 13 לומר לנו דברים. ניקול, למה את מצפה בכנסת? אני מבין שאת תתלווי לחברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, כן? נכון, אני ממש מתרגשת, ואנחנו הולכים להיפגש איתה ולדבר על זכות הילד, כי בעיקרון בתור ילדה כן חשוב לי לדעת מה הם זכות הילד במדינה מה אני חיה, ואני מקווה שהיא ממש כיף. מה חסר לך בתחום הזה של הזכויות? למה היית שואפת? לתיקון? אני חושבת שלא כל כך נותנים, לא כל כך מקשיבים כאילו את דברים שילד אומר. כן, אני החלום שלי הוא להיות ראשת ממשלה. רגע, סליחה, את רוצה להיות ראש ממשלה? כן. תגידי, ההורים שלך אמרו לך משהו על הרצון הזה? כן. מה הם אמרו? ההורים שלי הכי, הכי מפרגנים בעולם, והם אלה שתמיד אומרים לי שלשאוף רחוק זה הכי הכי טוב. יופי, אני שמח לשמוע. מה דעתך, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, על הרצון, על השאיפה של ניקול? רעיון נפלא, אני חושבת שהדור הצעיר שלנו בהחלט דור מבטיח, ואני בטוחה שהם יוציאו מתוכו את מיטב המנהיגים. חשוב לומר ראשית שניקול מגיעה מהפריפריה, אתה חששת שאתה מאיר אותה, אז היום בעצם יגיעו ילדים מכל רחבי הארץ, מהגליל המזרחי. היא מקצרין. נכון, היא מרמת הגולן, ויגיעו מקריית שמונה ומגליל עליון בכלל, ויגיעו ילדים מהדרום ומהמרכז, זאת אומרת הבמה היא באמת של כולם, ויהיו 52 ילדים מחינוך לפסגות, ניקול היא אחת מהן, והם יתלוו בעצם לחברי כנסת במהלך כל היום. אני חושבת שזה יום מאוד מאוד חגיגי ומרגש עבור כולנו. כן. ניקול, בת 13, תגידי, את צופה מדי פעם בשידורים מהכנסת? את יודעת, השידורים... למה את לא אוהבת את הדברים האלה? את רוצה להצטרף לזירה הפוליטית, אפילו כראשת... החלום שלי זה לשנות את פני הכנסת ולהפוך את זה לתורה הרבה יותר טובה ממה שהיא היום. אהה. זאת אומרת, הכנסת בעינייך היא לא מעניקה איזושהי מופת של אדיבות, של נימוס לילדים. היא בהחלט כן מעניקה, אבל כמובן שיש הרבה דברים לשנות, אבל... הכנסת היא אחלה של דוגמה. דיפלומטית את כבר, לפני שאת ראשת ממשלה. אני מאוד מודה לכם, גבירותיי, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, מסיעת כולנו, יושבת ראש ועדת זכויות הילד, וניקול בת 13. ניקול, שיהיה לך בהצלחה בלימודים, לפני שתיכנסי לפוליטיקה. בוקר טוב לך.
בוקר טוב לכם, ובוקר טוב לך, נתיב רובינסון. מורן שפיטר, בוקר טוב יעקב. אהו, מורן, סליחה. הכל בסדר, אנחנו עם התרבות.